רגעים, רגעים קסומים בהם הבריאה נחשפת לעינינו באופן של חיים פשוטים, טבעיים, איך שכל החיים צפויים להיות. יש בדיוק לכל זן, לכל מין ולכל פרט מה שהוא צריך על מנת להתקיים בשלמות ובשמחה. כשנראה שאין, אז פשוט המבוקש אינו נכון. כי אם זה היה מחלקך מה שאת מבקשת ואיננו, אז פשוט היה. ואוי, אם אינך מסתפקת בנוכח אלא שאת מבקשת לעתיד או אפילו לעבר, אז אין מצב, אין מקום לשמחה להיכנס. איפה שיש בדיה של חסרון, שלא בזמן הזה, שלא בך, שלא בעולם הזה. ככה בעלי חיים וצמחים מלמדים אותנו את הערך והפשטות של חיים באמת.